No? Tiziano e Tontano. Avanti. טיקי טאקה. אין, עזוב אותך. אלגוריתם אמר את דברו. ממש. אתה שם את הגול הראשון. ואז האלגוריתם מבין שהוא אומר, רגע, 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 מדובר פה בבקנין. מבין? הלו, רשת ענית את ה-22. אמר, זה וקנין נאמן, אני חייב פה אלגוריתם חייב... אתה מבין? אתה מבין מה שאני... אם זה מה שקורה בגרסים, מה יהיה על הרגיל? לא, יהיה לא פשוט. איפה תלך, וואלה, תאמין לי, לא, לא הייתי מופתע אם זה היה פה עכשיו נכנס לך פנדל. מה הקדמתי? פתאום הוא הגיע במשולש. תראה מה הוא עושה. כשהמשחק הוא ניטרלי. אין, זה עוד כאן, אבל בואו אתם פה אמר את דברו, נו, מה אני יכול לעשות? אין, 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 אפשר לי לחתום על גוריתם. מבין? אתה לא רואה מי יתקן את האלגוריתם? לא הסיכוי מהרגע שהאלגוריתם מחליט שזהו. זה יכולת תאורה אחי, זה מה שנקרא יכולת תאורה. היי, ולא מגיע לי...